אנחנו צריכים פה אחדות, ואני הייתי רוצה לקרוא לליברמן להצטרף לממשלה בצורה הכי מהירה והכי יעילה שאפשר עם המפלגה שלו. אני חושב שגוש הימין מאוחד, ברור לנו שכולנו מאוחדים, דרך אגב גם באופוזיציה יש קריאות כאלה. מי שאני הייתי חושב שהמקום הטבעי שלו והנכון שלו להיות בממשלה ולחזק את הפעילות שלנו עם האג'נדה שלנו זה ליברמן, ויוצא מפה בקריאה אישית לליברמן ולמפלגתו להצטרף לממשלת ישראל.